שמחה שכיף לך? זהו. שאתה נהנה. אני לא, אבל הם כן. אנחנו נעמוד אותך ותחזור לישראל. כן, אנחנו מתגעגעות. יש לי בר מצווה. תביא לך שליחים. יש לך מצווה. וכשיהיה לך בר מצווה תבוא באמת לארץ ונחגוג לך כזה. בר מצווה. בר מצווה. מה בת מצווה? שנה הבאה. ויש לי כל הבר מצווה. רגע, תבוא שנייה, עידן, תכלס, עידן, נועם, תכלס, מצאת חברה? תשלח לנו בחברה. תסתדר בלי שליחים, אני יודעת שקשה לך. חשוב לי לך, רק בת מצווה, אז תבוא. נביא 5 שליחים. ושאני אוהבת אותך. כן, בטח. ואנחנו? אותך. מקורי. רבי! איזה מדברים? אנחנו מה זה העצבות שעזבת? בגלל שעכשיו אנחנו עוד יכול להציג לך כי אתה כבר השכן שלנו. אז תחזור ואז תהיה שכן שלנו, מה איזה הכל יהיה טוב. כן, אנחנו מאוד מתגעגעות, כל הכיתה. נתרוקן! נועם, תחזור נתרוקן! מזל טוב נועם! מקווה שתחזור לישראל מהר, ביי! תוריד את הכובע! לא תגשר! גם נעמה קיבלה גשר אם זה מעניין אותך. גם לי, גם אור קיבלה, אבל עכשיו אבל היא לא באה כי יש לה נקע. זהו, היא קיבלה נקע. זה הכי חשוב, חגית את כל השומר שבת. זה לא חשוב. עזוב, תשכח מזה. נשלח לך 100 שליחים שתתיידד. אני אשלח לך שתיקחים מדרנה. אבל רק שתדע שכוכי חפרת עליך. נביא לך בורקסים קניתי נעליים חדשות. תסתכל. שאני גבה ב5 סנטימטר. ואני גבעתי ב5 סנטימטר. בואו רוצה להגיד לך. מאוד טוב. עידן מחליף אותך. זהו, עכשיו יש לך כמה מחליפים כאן. אני צריכה להתכופף בשביל שזה יהיה בגובה של שי. הנה. שי יותר גבוה. הנה, מעולה. קח את זה בגובה שלו. מזל טוב, אני מתגעגע אליכם, מקווה שתחזור לישראל. עדן אוהב. אנחנו מתגעגעים. הפכתי לחגורת טובה בתמגה. אני אוהבת לך שאתה בורח מהבית. ועידן מחליף אותך במחשבים. ואם יש לך חברים, אנחנו לא יודעים מהתמונות שלך איפה. אנחנו לא יודעים. ואם חברים שלך רואים את הקלטת הזאת, אז תגיד להם שאנחנו לא ככה בדרך כלל, אנחנו הרבה יותר מסומנים. מזל טוב, מתגעגעים, תחזור מהר, ואני מקווה שיש לך הרבה חברות, ושלא יצא רק כמוני. חברות? מה עם חברים? אאוץ'! לא! הוא מרביץ לי! לא, אוהבים לך, מתגעגעים אליך, תחזור! חולות אליך, לא מתגעגעות, חולות. מחכים שתחזור, מתגעגעים אליך. מזל טוב, תצליח, תחזור מהר, ותהיה בריא. ביי! שלום. דנה השתתפה ברוקדים עם כוכבים, אבל היא לא ניתנה. מזל טוב למולך 12, מתגעגעים כל הכיתה, מזל טוב. סליחה, יחד.